ברוך פוזננסקי היה רק בן 25 כשהוא נפטר ממחלה קשה, בחור צעיר וגבוה וחייכן ומוקף באהבה ובחברים. וכמה ימים לפני שהוא הלך לעולמו, ברוך חתם על צוואה מיוחדת שבה הוא ביקש רק דבר אחד. אחרי מותי אני רוצה להפוך לאבא. ההורים של ברוך החליטו למלא את בקשתו האחרונה. הם כבר מצאו אמא צעירה שמוכנה להיכנס להיריון מהזרע שהוא הקפיא, אלא שאז הם נתקלו בבעיה בלתי צפויה. מדינת ישראל. כתבתה של יפעת גליק. למעשה, המקרה הראשון שלצערי המציאות הנוראית קרתה, והבן שלכם הוא היחיד היום, בעולם לדעתי, שהשאיר הוראה כתובה, מפורשת ומדויקת, מנוסחת נכון. היו אנשים שראו שזה מה שהוא רוצה. רק הצוואה נותרה להם. ברוך פוזננסקי חתם עליה בגיל 25, כמה ימים אחר כך נפטר, משאיר את ולד ויוליה ההורים רק עם הזיכרונות ועם נייר A4 מודפס. הוא נעלם לנו, וחשוב מאוד לבצע מה שהוא רצה. זה רעיון לא שגרתי, העניין הזה. לא יכולה. אל תצלם אותי, אני לא אספר. בסופו של דבר יוליה כן תספר על הצבא, אבל קודם תספר על ברוך. משחקים כדורגל! בפינה הכחולה, במשכן נוצה, עם אף מדהים, ברוך פוזננסקי. ברוך היה בן 23 כשסיים את השירות הצבאי כלוחם ביחידה קרבית. לפני נסיעת החובה להודו, ארגנו לו החברים מנגל של פרידה. כפר הנשמה שלי, עבד חיי, שחזון שאף אחד לא יגע בך איפה שרק לי מותר. ברוך יראה את זה? כן. אוקיי, אז כל מה שסיכמנו שאסור לך לעשות הנשימה ארוכה, תזכור לא לעשות אותה, אוקיי? תעשה הכל, אני מאשרת. מהטיול הזה הוא חזר אחרי כחצי שנה. היה לו פצע בלשון, פצע. קיבל הפניה לביופסיה ברמב"ם, לקחו לו ביופסיה והגיעה תשובה. ככה מגלים סרטן. אני איבדתי הכרה שם בחדר ההוא, ולא האמנתי. זה לא עלינו, זה לא יכול לקרות לנו, ובמיוחד לילד המתוק הזה. למה לא לי? במשך שנתיים הוא נאבק בסרטן. ב7 בנובמבר האחרון הסתיים הטיפול האחרון. נפרדתם ממנו? אני לא. אני הייתי האחרון לידו. אני לא הבנתי מה קורה. אני חשבתי שעוד אפשר לתקן את המצב. והוא הבין הכל. הוא אישי פה, בסלון הזה. הוא עד שרבע שעה, הוא לא דיבר. הוא לקח יד שלי וכל הזמן הסתכל בעיניים שלי. הוא ידע שזה רגעים האחרונים שלו. לא, אל תראה את זה. למה? לא. מה, למה לא? לא. יש לנו פתק שהוא כתב, פתק כולו מצוב בדם,
שלו, כי הוא נפטר מהדימום מסיבי. הוא כתב, תודה רבה לכולכם, אני אוהב אתכם. יש לנו את פלדיק. את האהבה הזאת הוא ניסה להשאיר אחריו. חודש לפני מותו הקפיא ברוך את זרעו, הפקיד אותו בבנק הזרע בבית החולים תל השומר וחתם על צוואה ביולוגית בה הוא מבקש דור המשך. אין מחלוקת, הוא רצה את זה, הוא ביקש את זה והוא כתב את זה. ההורים עצמם יש להם רצון משל עצמם והוא לגיטימי. בדרך כלל הורים שהביאו ילדים חושבים גם שיהיו להם נכדים, זה טבעי. זה בצד ימין, זהו. ולד ויוליה ניסו לחפש לבדם את האם המיועדת, שתוליד להם נכד מזרעו של בנם המת ותגדל אותו בביתה. פנינו לפורומים של חד-הוריות, והרבה בחורות פנו אלינו דרך האינטרנט. בחורות שחשבו לעשות ילד, והם ראו את ההזדמנות לעשות ילד ממשפחה ידועה, מבן אדם ידוע, ודיברתי עם כמה בחורות נחמדות, ולכל אחת היו דרישות שלה, בעיות שלה, אני לא יודעת. ועם זאת פשוט הייתה כימיה. רק אחרי כמה חודשים של חיפושים הם מצאו אותה. ערב טוב. מה נשמע? בת כמה את? עוד מעט 32. למה להיות אם חד-הורית הצעירה? נכון, אני צעירה, אז מה? הרגשתי מבפנים שאני כן בשלה להביא ילד לעולם. מסודרת, יש לי עבודה, יש לי בית, יש לי אוטו. מה אני צריכה יותר מזה? גבר? בסדר, גבר שירצה אותי, יאהב אותי, הוא ייקח אותי גם עם ילד. כשראיתי אותך, חשבתי לעצמי ישר, ברוך היה בוחר בבחורה כזאת. הוא אהב קטנות וחזקות כמו. יפות, אין מה להגיד. לא חלמנו אפילו התאמה כזאת. הנה, הם אמרו... החלום שלכם זה החלום שלכם. אני מקווה מאוד שהוא שם גם מסכים עם הבחירה. לא נדבר עליו, אני לא יודעת מה הוא חושב. היה חשוב לך להכיר אותו. כן, זה מה שאומר, להכיר אותו. גם אני לא רואה אותו כאילו מולי עכשיו, אבל אני רוצה לדעת מי הוא היה בתור בן אדם. כדי לדעת מי האבא, ממי הוא הולך לקבל את הגנים. חשבת על זה, אבל למה להביא לעולם ילד שבעצם אין לו אבא? למה אין לו אבא? יש לו. זה שאבא נפטר, זה לא אומר שאין לו אבא. יש לו. יהיו לו זיכרונות מאבא. כי יהיו סבתא וסבא שיספרו על הזיכרונות. יהיו לו תמונות של אבא. יותר מזה? ולד ויוליה אומנם מצאו את האם המיועדת, אלא שהחלום שלהם יצטרך לעבור קודם בבית המשפט. לפי חוזר של משרד הבריאות, לגברים נשואים מותר להוליד ילדים אחרי מותם, לגבי הרווקים אין שום נוהל ברור. אני רוצה אבל ממש היום, אתם נחשפים בעצם מספרים בחוץ, בבית משפט זה קשה יותר, כי בית משפט זה דיון משפטי, קר, הוא לא רגשי. מתייחסים בעצם לכאב שלכם לפי הפרוטוקול. היועץ המשפטי יצטרך לצאת מגדרו ולומר בפניי מקרה שרצון האדם גובר על זוגיותו. הוא מפלה לרעה אנשים שלא הייתה להם זוגיות, לא רק שלא הספיקו לכונן זוגיות, גם מתו. אז צריך להעניש אותם פעמיים. אני מבינה שאין תקדים שהם לא יודעים איך עושים את זה. עד עכשיו לא נתנו, אז למה הם ייתנו לנו? לא נתנו. אז אם יהיה החלטה של בית משפט, לא יהיה להם ברירה. בית משפט צריך להחליט. נחיה, נראה, רק זה מה שאפשר לעשות עכשיו.
בשבוע הבא יבקשו ולד ויוליה מבית המשפט שיכיר בזכותם להפוך לסבא וסבתא. איש לא יוכל להחליף את ברוך, אבל מבחינתם הילד המת שלהם השאיר אחריו נכד חי. זה יהיה הדבר הכי מרגש בחיים. בטח שחשב. אני חשבתי, לא יודעת לגבי. זה דווקא יהיה רגע חיים אחרי מוות. אם יש משהו, אז זה.